עכשיו תשאל, כן, הם תלויים. יש להם אותה הסתברות, אבל הם תלויים. אם אתה, תסתכל, אם יש לך רק שני אנשים, אם יש לך רק שני אנשים, ואתה יודע שראשון לקח מטריה שלו, אז אתה בעובדות יודע שהשני לקח שלו. אז ידע של X נותן לך ידע על Y, נכון? הם כן תלויים, פה הם כן תלויים. חשבתי שאתה שואל למה הסתברות אחת כן. לא, הם תלויים. אז מתי זה תלוי ומתי זה בלתי תלוי? אז אתה צריך לבדוק לפי הגדרה. לא, פה, בשאלה הזאת. לא, הם תלויים, תלויים. שאלתי, חשבתי על משהו אחר שאתה שאלתי. לא, הם תלויים. אבל בסדר, אותו בדקנו את זה. עכשיו נבדוק, כן. אוקיי, עוד פעם. כן, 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 בסדר, בסדר, כן, כן. לא, לא, אנחנו עוד לא דיברנו על זה, עכשיו נתחיל. זה פשוט לא משפיע על ההסתברות שלך פה. כן, נכון, תסתכל, נכון, זה נכון. נכון, תחל של סכום תמיד שמע לסכום תחלות. לא משנה, תלויים, לא בלתי תלויים, זה תמיד יש שווה אחד. עכשיו נראה בשנות, עוד לא הגענו לשנות, עכשיו נראה... תשימו על כל זה תוכלת, את כתבת ש-X שווה ל-1. לא, אז זה שלב ראשון. איפה? אז תוחלת של X, אני שם פה. לא, החישוב הזה, אתה עשית ש-X שווה 1, וזה E של X שווה 1. איפה אני כתבתי? כן, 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 צודק, צודק, כן. צודק, אוקיי, נכון, נכון, תודה. אוקיי, תודה. יפה. כן, כן, עכשיו נדבר, עוד פשוט עוד לא הגענו למקום הזה, אוקיי. אבל הם תלויים, תלויים, פה בשאלה הזו הם תלויים, אבל בואו נבדוק את זה עכשיו. אני פשוט לא הבנתי נכון, אוקיי. הייתי גם בשאלה אחרת, אוקיי. בסדר גמור. שאלה טובה מאוד, אוקיי. אז אנחנו רוצים לחשב שנות של X, נכון? וזה שווה לשנות של סכום, נכון? והיה לנו נוסחה, אני מזכיר לכם, שנות של סכום, באופן כללי, תמיד, שווה לסכום שנויות, סכום i הולך מ-1 עד n, וריאנס xi, וזה קל לחשב, עוד מעט נחשב, קל לחשב, פלוס עכשיו צריך לקחת מה? כל זוג אפשרי להרכיב פה אחת עם השני, נכון? אבל כל זוג הזה בא פעמיים, כי יש קוואריאנס x3 עם x5 וx5 עם x3. אז ככה אני ארשום, אז יש פה פעמיים, סכום, אני ארשום סכום אחת, אבל זה סכום כפול, על כל i שקטן מ-j, קוואריאנס xij. תשמעו, תשימו לב, זה סכום כפול. כאילו יש פה שני סכומים בגדול. מה בעצם כתוב פה? יש פה פעמיים קוואריאנס x1, x2, נכון? פלוס פעמיים קוואריאנס x1, x3. ואחר כך יש פה פעמיים קוואריאנס x2, x3. פלוס, אז יש פה כל הקוואריאנסים פעמיים, אז אחת מקיצורים הוא ככה. פעמיים, סכום כפול על i קטן מ-j, כן, כי אינדקסים תמיד שנים, בין אחת ל-n. אבל מה שכתוב פה זה בעצם, תסתכלו, זאת מטריצה, זאת אינדקס ראשון 1, 2 עד n, וזה אינדקס ראשון 2 עד n, נכון? אז פה יש כל האפשרויות. מה שנמצא באלכסון זה קוואריאנס xi עם עצמו, זה וריאנס שלו. אז מה שנמצא באלכסון זה חלק הזה, נכון? עכשיו מה שנשאר פה זה קוואריאנס x1, x2, ויש פה קוואריאנס x2, x1. אז זה פעמיים הם פה. אז כל מה שבאלכסון זה כאן. וכל מה שמתחת ללכסון ומעל ללכסון זה כאן. אבל עוד מעט אתם תראו, אבל זאת... אוקיי. שוב, x2, x1 לא מופיע? איפה? פה מופיע. x2 הוא פה. הייתה לנו תכונה שקוואריאנס xy שווה לקוואריאנס yx. ולכן זה פעמיים. ולכן מכפילים ב2. אפשר היה לרשום בלי 2 ולעשות לכל ה-y ששונה מ-j. אוקיי, יפה מאוד. אז בואו עכשיו נראה, תלויים, בלתי תלויים, עוד לא דיברנו על זה, כן. אוקיי, יפה. אז בואו נתחיל מחלק הקל, מגורם מחובר ראשון. וריאנט של אינדיקטור. וריאנט של אינדיקטור שווה להסתברות שהוא שווה 1 כפול הסתברות שהוא שווה ל-0. מה ההסתברות שבן אדם לוקח מטריה שלו? 1 חלקי n. מה ההסתברות שהוא לא לוקח מטריה שלו? 1 מינוס 1 חלקי n. אז דבר הזה, בואו נרשום אותו פה בצד, זה נגיד כוכב. אז כוכב שווה ל-n כפול 1 חלקי n כפול 1 מינוס 1 חלקי n. אני
כן. רק שאני אעשה גורל, והשתיים של ליד הסיגמה השני, זה בשביל התאים האלה של ה-X, קוב של XY שווה לקוב של Y? נכון, נכון. כן. ואני אסביר את זה עוד פעם בציור, תסתכלו, כי זה חשוב. כן. כן. הבנתם, כן? אז תסתכלו, אז עוד פעם, כל איברים שיש פה, זה כל אפשרות שיש במטריצה. מה שיש על אקסון זה מחובר ראשון, ומה שיש מתחת לאקסון ומעל לאקסון זה סימטרי, לכן זה פעמיים, זה מחובר שני. אוקיי. אז וריאנט של סכום ראשון, תסתכלו, יש n מחוברים שווים, הסתברות, וריאנט של אינדיקטור שווה להסתברות שהוא שווה ל-1, כפול הסתברות שהוא שווה ל-0. אז זה, נכון? אז n ו-1 n מצטמצם, 1 מינוס 1 חלקי n. תגידו לי אתם, או שזה קל או קשה, מה, קל פה להבין קוואריאנס חיובית או שלילית, בואו נחשוב ביחד. מה אתם אומרים? אם אנחנו יודעים שמישהו לקח מטריה שלו, זה מגדיל סיכוי שבן אדם שני ייקח מטריה שלו? ברמה האינטואיציה. כנראה שכן, כנראה קוואריאנס חיובית, אבל זה נבדוק, כן. נכון, אם מישהו לקח מטריה שלו, זה מגדיל סיכוי שגם שני ייקח מטריה שלו, נכון? אז פה דווקא אנחנו מצפים, לא 100%, אבל מצפים שקוואריאנס תהיה חיובית. וכן, היא באמת יוצא חיובית, אז כן, פה זה בסדר, אוקיי. עכשיו בואו נחשב קוואריאנס, עוד פעם תסתכלו. קודם כל, מטעמי סימטריה, בן אדם ראשון ושני, שלישי וחמישי, אותו דבר. אז מספיק לנו לחשב רק אחת, נכון? אז בואו נחשב קוואריאנס בין x1 ו-x2. ועכשיו אתם תראו, אחרי שיודעים כל שלב, זה טכני. מה כתוב פה? קוואריאנס בין שני אינדיקטורים, נכון? היום הראינו שקוואריאנס בשני אינדיקטורים שווה למכפלה של תוחלות שלהם. לא, הוכחנו עד הסוף. הוכחנו, היא שווה להסתברות ש-x1 שווה ל-1 ו-x2 שווה 1, מינוס הסתברות ש-x1 שווה 1, כפול הסתברות ש-x2 שווה 1. זה מה שעשינו היום. אז קוואריאנס בשני אינדיקטורים שווה להסתברות ששתיהם בו זמנית שווים ל-1, מינוס הסתברות של כל אחד, ועכשיו אנחנו נדון בשאלה שלך אם הם תלויים או בלתי תלויים. עד כל כך עוד לא חשבנו על זה, כן? אוקיי. מה הסתברות ש-x1 שווה ל-1? הסתברות שבן אדם ראשון לקח מטריה שלו. זה 1 חלקי n. הסתברות ש-x2 שווה ל-1, הסתברות שבן אדם שני לקח מטריה שלו. 1 חלקי n. ועכשיו, אם הם היו בלתי תלויים, אם x,y היו בלתי תלויים, אז זה שווה, הסתברות הזאת הייתה שווה למכפלת הסתברויות, היינו מקבלים פה 0. אבל בואו נראה, אוקיי. איך אפשר לפתור את זה? דרך אחת זה בקומבינטוריקה. פשוטה, כן? תסתכלו. באים אין אנשים. זה מטריות שלהם, נכון? אתם רוצים שראשון ייקח מטריה שלו, וגם שני ייקח מטריה שלו. סך הכל יש, אין עצרת אפשרות לסדר אותם, נכון? כמה אפשרויות מתאימות? ראשון לוקח מטריה שלו, שני לוקח מטריה שלו, וכל השאר, איך שהם רוצים, זה n-2 עצרת אפשרויות. אז במנה יש n-2 עצרת אפשרויות, במחנה אין עצרת, אז n-2 עצרת לחלק בין עצרת, זה 1 חלקי n, 1 חלקי n-1. אז זה שווה, אז הם לא בלתי תלויים, מכאן אנחנו רואים שהם לא בלתי תלויים. אז זה שווה ל-n-2 עצרת לחלק ב-n עצרת, וזה שווה 1 חלקי n, n-1. אפשר לחשב בעזרת הסתברות מותנית, נכון, גם זה ייתן, אז זה ייתן 1 חלקי מינוס 1. נכון, אוקיי, אז קיבלנו, בואו נרשום, אז קיבלנו שקוואריאנס בין x1 ל-x2 שווה ל-1 חלקי n כפול n מינוס 1, מינוס 1 חלקי n בריבוע, וזה שווה 1 חלקי n, מה יש בפנים? 1 חלקי n מינוס 1, מינוס 1 חלקי n. בסדר, אם לא טעים, אוקיי. עכשיו תגידו לי כמה יש מחוברים פה. אוקיי, תסתכלו, מה יש פה? יש פה כל זוג. אין כבר שתיים, נכון. נכון. תסתכל, אז עוד פעם, יש פה כל זוג של אינדקסים, שתי אינדקסים מתוך n, וזה שתיים אחרי, נכון. אז מה קיבלנו? בואו נרשום את זה פה, שתי כוכבים, כוכביות, אוקיי, שתי כוכביות, זה שווה לפעמיים, כפול 2 מתוך n, כפול 1 מתוך n, כפול 1 n-1, מינוס 1 חלקי n.
זה שווה ל-2, 2 מתוך n זה n כפול n מינוס 1 לחלק ב-2, כפול 1 חלקי n, 1 n מינוס 1, מינוס 1 חלקי n. פה כבר קל לטעות איפשהו בחישובים, אבל נזהר פה, 2 ו-2 מצטמצם, נכון? n ו-n מצטמצם, n מינוס 1 כפול 1 חלקי n מינוס 1 זה 1, נכון? אז זה שווה 1, מינוס n מינוס 1 חלקי n. אבל זה, למה זה, זה שווה? זה שווה 1 חלקי n, אז לא טעינו. אוקיי, אז קודם כל זה חיובי, נכון? וציפינו שקוואריאנס תהיה חיובית, נכון? ציפינו שקוואריאנס חיובית, וזה חיובית. ותסתכלו, שונות של x שווה ל-1 מינוס 1 חלקי n פלוס 1 חלקי n. מה מקבלים? 1. רגע, איגור, אתה יכול להגיד שוב את השוב הזה של שתי כוכביות? כן. יש פה 2, נכון? 2 הזה. אני לא שואל על 2, אני שואל על סיגמה. כן, עכשיו שלב הבא זה סיגמה. תסתכל, מה יש פה? יש פה כל זוג של שתי אינדקסים, מ-i ל-j. כמה יש אינדקסים שונים מתוך n, זוגות של אינדקסים? נכון, זה 2 מתוך n. ואז קוואריאנס חישבנו עכשיו. עוד פעם, אתם רואים, זה באמת טכני, כן? אתם רואים, זה ארוך טכני, אבל אם מבינים שלבים, אתם יכולים לקחת כל שאלה מסוג הזה ולפתור. אולי בדרך איכשהו תטעו קצת, חישובים וזה, גם אני טועה מדי. אבל עוד פעם, אתם, נכון, אני מבין, אני מניח שברור שכל השלבים ברורים, נכון? נכון, אבל צריך, וכמובן, אם פעם ראשונה פותרים נגיד בבית, בטח שטעות חישוב. כי זה קל לטעות פה. אוקיי. יפה. אז פה יצא שונות אחת, וזה גם, כאילו, כי זה בפואסון, תוחלת שווה לשונות. וגם פה מצאנו תוחלת אחת, שונות אחת, אז זה בסדר. זה היה מצפה. כן. אוקיי, בסדר. עכשיו תסתכלו, סתם. אם על השאלה הזאת הייתם מקבלים בשוויונות, עכשיו אני יכול למשל לשאול אתכם שאלה, מה ההסתברות שיותר מ-10 אנשים ייקחו מטריה שלנו? אתם יודעים תוחלת, אתם יודעים שונות, אתם יכולים להשתמש בשוויון? צ'בשב. או מרקוב, אבל מרקוב פחות טוב, כי יש גם שונות. כלומר, אפשר כבר עכשיו לשאול כל מיני שאלות על השוויונות. אוקיי, אבל בואו נעשה עוד שאלה אחת. יש שאלה מהירה? כן, כן. בגדול אינטואיציה לפואסון היא סתם, כאילו, כמו שיש לך בינומי, זה נגיד כמות הצלחות בין ניסיונות, אז מה נגיד טריגר של פואסון? הטריגר של פואסון, זה משהו מתהליכים סטוכסטיים, זה איזשהו תהליך. בגדול כאילו זה משהו שיש הרבה טריגרים, זה מאוד נפוץ, זה כמו התפלגות נורמלית, גם התפלגות פואסון היא מאוד מאוד נפוצה. לא למדתי התפלגות נורמלית. גם לא למדתם, בדרך כלל לא למדתם, גול מרכזי, משפט, לא הזכיר? לא, בסדר. גול מרכזי למדנו, אבל לא למדתי התפלגות נורמלית. אבל בגדול פעם זה היה מדעי ראשונה, כמה אנשים נפלו מסוס. זה היה משהו נדיר שאנשים היו בצבא, נפלו מסוס, אז מישהו ראה שיש לזה משהו כזה, התפלגות ידועה, ניתק, קיבל התפלגות פואסון. אז בגדול זה, אבל זה לא להגיד, נכון להגיד שזה למשהו נדיר. אבל נגיד זה מודל. אומרים גם, כמות אנשים שמגיעים לאתר מסוים, תחת הנחות מסוימות, זה גם פואסון. יש לזה הרבה הרבה אינטואיציה, אבל היא מאוד כזאת כבדה קצת. אבל זה מאוד מאוד, מאוד שימושי, זה לא סתם. שאלה, כן. אתה תעשה איזשהו תגבור מסוים שמיוחד לאי שוויונות, כי... עכשיו פעם הבאה, כמובן, כן. גם הליכות אקראיות, נו, זה איך הכי... כן, כמובן. פשוט אנחנו, אני לא יכול לקפוץ ממש. כן, כמובן, השוויונות זה פעם הבאה. כן. עדיין אנחנו פספסנו בהתחלה, אבל אני מניח שיש לכם כבר... אוקיי, יפה מאוד. אז בואו נעשה עוד תרגיל אחד. פשוט כדי להדגים. אז תרגיל. בקעת A, כדורים לבנים. B, כדורים שחורים, מוציאים ללא החזרה N כדורים. אז A כדורים שחורים, לבנים B כדורים שחורים, מוציאים ללא החזרה N כדורים. X זה משתנה מקרי ששווה לכמות כדורים לבנים במדגם. במה שהצאנו, כן? אז בקעת A כדורים לבנים, B כדורים שחורים, A פרגיאומטרי, נכון. אוקיי, נכון. זה A פרגיאומטרי, אבל אתם עכשיו תראו איזה נוסחה מסובכת שם בשנות.
זה נוסחה שאפילו אי אפשר לזכור אותה. לשאר המשתנים זה קל לזכור יחסית, מה שלמדתם עובד מזה, אין סיכוי לזכור. למען האמת, כן, יש לנו דף נוסחות במבחן. אז זהו, כן, אבל עדיין זה כאילו, זה נוסחה, היא ממש כאילו לא אינטואיטיבית. טוב להבין. כן, אבל בסדר. ומה שעשינו עכשיו עם מטריות, אולי זה ראיתם בהרצאה בשם אחר, זה בעצם פרמוטציה אקראי בלי נקודות שבט, עם נקודות שבט. דיברתם על זה? דיברנו. אז זה פרמוטציה, מה זה בן אדם לקח מטריה שלו? זה נקודת שבט. אחת הולך לאחת, זה בדיוק אותה שאלה. אז כמות נקודות שבט בפרמוטציה אקראית, מתפלג פואסון, זה לא יודעים מה זה, עם תוחלת אחת ושנות אחת. זה יודעים, כן? זה בדיוק תוחלת כמות. ומסתבר שזה שאלה מאוד מפורסמת. מצאתי שיש לה שם. אוקיי, אז בואו. מצאנו פעם קודמת תוחלת של X, נכון? מצאנו פעם קודמת תוחלת של X. כן. איך בעזרת אינדיקטור? אוקיי. תוחלת של X. אוקיי, אז X זה כמות כדורים לבנים במדגם, נכון? ואמרנו, מצאנו שהיא שווה... מה זה, A לחלק ל-A פלוס B, כפול N, משהו כזה. אבל מה שחשוב, איך מצאנו? אתם אמרתם לי, בואו נעשה חלוקה לאינדיקטורים, נכון? X, האם כדור ראשון במדגם הוא לבן? האם כדור שני במדגם הוא לבן? האם כדור N במדגם הוא לבן? ואז מצאנו ככה תוחלת של X. רגע, מה ה... ואיך מתפלג איקס? היפרגיאומטרי. אבל... לא, בסדר, זה היה עכשיו. למה זה מתפלג איקס? כי זו שאלה, זה מודל היפרגיאומטרי. ככה זה מוגדר. יש גם נוסחה. איך אנחנו מגדירים את שני המקרים? או סיפור, או נוסחה. זה בעצם סיפור כללי שלו. אפשר גם לתת נוסחה. מה ההסתברות? הנה נוסחה. מה ההסתברות שאיקס שווה לי K? אני גם, מה שאלת. מה ההסתברות שיהיה לנו K במדגם? K כדורים לבנים. זה קל, צריך לבחור K כדורים לבנים מתוך A. שאר כדורים יהיו שחורים, אז מה זה שאר כדורים? N מינוס K. וצריך לבחור אותם מתוך B כדורים שחורים. זה מה שמתאים לנו, כן? אבל מה יש במרחק מדגם? בוחרים N מתוך A פלוס B. וזה נקרא, כן. זה הגדרה לפי נוסחה, וזה הגדרה לפי סיפור. וזה סיפור כללי, מה יש פה בסיפור? יש אוכלוסייה סופית משתי סוגים, סוג א', סוג ב'. עושים מדגם בלי החזרה, מה חשוב בלי החזרה, ו-X זה כמות פרטי מסוג ראשון. אם זה היה עם החזרה, זה כאילו בינומי. זה בינומי, נכון, נכון, נכון. זה בינומי, כן. כישלון ההצלחה. ויש, זה גיפרגיאומטר, יש גם מולטיגיאומטר, מולטינומי, אבל טוב טריק. אוקיי, אז מצאנו תוחלת, זה יקל. פה ממש, לסכם את הטור הזה, זה ממש לא נחמד, כי יש פה שלושה מקדמים בינומי, כפול I. למצוא שנות זה יהיה כפול i בריבוע, עוד יותר מסובך. אבל אנחנו נמצא לפי דרך הזאת. ואתם תראו, כן, עכשיו זה ארוך וטכני, אבל בסדר. אז שנות של x שווה לשנות x1 פלוס x2 פלוס xn. זהו, צריך לזכור את ההכנסות, כמו שאמרתם, זה שווה לסכום השנויות פלוס פעמיים קווריאנס על כל i קטן מ-g. זה שווה סכום, הולך מ-1 עד n, וריאנס xi, אותה נוסחה שכבר אנחנו מכירים, פלוס פעמיים קווריאנס, סכום כפול על כל i קטן מ-j בין 1 ל-n, קווריאנס xi, xj. ועוד פעם נסמן את זה בכוכב. ונעשה בנפרד. למה פעם עם סיגמה קוב? כן, נכון, זה אחד מיותר. נכון. אוקיי, תודה. בוא נרשום. אוקיי, יפה. יש פה וריאנט של מה? של אינדיקטור. וריאנט של אינדיקטור שווה להסתברות שהוא שווה ל-1 כפול להסתברות שהוא שווה ל-0, נכון? וכמה יש פה מחוברים? N. והם שווים. כל כדור יהיה לבן באותה הסתברות, מטעמי סימטריה. אז מה שכתוב פה זה n כפול הסתברות ש-x נגיד 1 שווה ל-1, כפול הסתברות ש-x1 שווה ל-0. נכון? למה? כי זה וריאנט של אינדיקטור. הסתברות שהוא שווה ל-1,
כפול הסתברות שהוא שווה לאפס. מה ההסתברות שכדור ראשון יהיה לבן? תסתכלו, אי לבנים בי שחורים. נכון, מה ההסתברות שהוא שחור? b לחלק ל-a פלוס b. אז יש לנו פה כוכב שווה ל-n, כפול a לחלק ל-a פלוס b, כפול b לחלק ל-a פלוס b. זה רק כוכב. עכשיו נחשב מה שכתוב כאן. בינתיים נחשב רק מה שכתוב כאן. לא, סתם כבר. אוקיי. אז אתם מסתכלים, קוואריאנס, אבל זה לא קוואריאנס סתם, זה קוואריאנס של שתי אינדיקטורים, נכון? ראינו היום, היא שווה להסתברות ששניהם בו זמנית שווים לאחד, מינוס מכפלה של שתי הסתברות שכל אחד מהם שווה לאחד. אז זה שווה להסתברות ש-XI שווה לאחד, X1 שווה לאחד וגם X2, תשמעו פה 1, 2, כן? XI שווה לאחד וגם X2 שווה לאחד, פחות הסתברות ש-X1 שווה לאחד, כפול הסתברות ש-X2 שווה לאחד. אוקיי. מה ההסתברות ש-X1 שווה לאחד? כדור ראשון לבן? A לחלק ל-A פלוס B. מה ההסתברות שכדור שני לבן? אותה הסתברות, אין עדיפויות לכדור ראשון, כדור שני זה רק שם. A לחלק ל-A פלוס B. אז נותר לנו רק לחשב את זה, כמו ששם. קומבינטוריקה. אוקיי. בוא נראה, אוקיי, בוא נראה. אז אנחנו רוצים, מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים ששני כדורים ראשונים יהיו לבנים. מה הייתה ברושה? ראשון יהיה, נכון, נכון. ראשון יהיה לבן. בוא נעשה את זה ככה. זה שווה להסתברות, לפי נוסחת הסתברות מותנה ככה. הסתברות ש-X2 שווה 1 בהינתן X1 שווה 1, כפול הסתברות ש-X1 שווה 1. זה נוסחת כיפי, חיתוך. מה ההסתברות שראשון לבן? A לחלק ל-A פלוס B. אם ראשון כבר היה לבן, עכשיו מה ההסתברות ששני יהיה לבן? A מינוס 1 לחלק ל-A פלוס B מינוס 1. שם זה לא B חלקי A פלוס B, איפה ש-X2? לא, כי זה X2. זה לא A, זה שווה ל-1, כן. כן. תסתכל, אל תבלבל. פה X1 שווה 1, X1 שווה ל-0. כדור לבן, כדור שחור. ופה זה כדור ראשון לבן, כדור שני לבן, אותו הסתברות. נכון? אז זהו. אתה שם בא המכנה של A פחות 1 חלקי... A פלוס B מינוס 1. ברור למה זה? תזכר, זה כאן בדיוק לשאלה שלך, תלויים או לא בלתי תלויים. תסתכל. זאת אומרת, זה ברור. בסדר, אוקיי, נכון. אז תסתכלו, כדור ראשון לבן בהסתברות A חלקי A פלוס B. עכשיו תסתכלו מה כתוב פה. מה ההסתברות שכדור שני יהיה לבן עם כדור ראשון לבן? אם כדור ראשון לבן, אתה יודע שאחד יצאנו לבן. עכשיו נותר A מינוס A לבנים, מתוך A פלוס B מינוס 1, A מינוס 1, מתוך A פלוס B מינוס 1 כדורים. אז אוקיי. עכשיו תסתכלו, זהו. אז בואו רק נשום תשובה. חברים, אז תסתכלו מה קיבלנו. אז קיבלנו ככה, גורם ראשון זה n כפול ab לחלק ל-a פלוס b בריבוע. נכון? זה גורם ראשון. זה, כוכב. פלוס, אז אמרתם לי, נכון? כמה יש פה מחוברים? זה תמיד אותו דבר. 2 מתוך n. פלוס 2 כפול 2 מתוך n. מה שמצאנו. ומה מצאנו? a לחלק ל-a פלוס b. כפול a מינוס 1, a פלוס b מינוס 1, מינוס a יחלק ל-a פלוס b בריבוע. אפשר פה משהו לצמצם, אבל עדיין זו נוסחה שאי אפשר לזכור אותה. זה וריאנס. זה וריאנס של משתנה מקרי היפרגיאומטרי. הצבתי לי נוסחה, זה. כמובן, יש פה כמה דברים שהצטמצמו, אבל עדיין נוסחה מגעילה, לא משהו. כן. אבל עוד פעם, זה פחות חשוב. מה שחשוב, עוד פעם, במבחן אמריקאית אולי זה יותר חשוב, אבל בסדר. אבל בגדול, מה שחשוב להבין דרך, ואני מניח שאתם הבנתם דרך, נכון? כי, אוקיי, מה אנחנו עם זמן?
יש עוד רבע שעה, יפה. אז קצת נתחיל לדבר על השוויונות, אבל פעם הבאה כבר ככה, בסדר, ניכנס לזה מהר. אוקיי, תסתכלו רק דבר אחד, כזה מין טיפ או טריק. לפעמים, כאשר אנחנו נדבר על השוויונות, נרצה לדעת שונות, נכון? ולפעמים, תסתכלו, אמרנו שונות של סכום זה סכום הווריאנסים פלוס פעמיים כווריאנס, נכון? ולפעמים יהיה קשה לחשב כווריאנס. אבל אם איכשהו אנחנו יודעים שהיא שלילית, אז אנחנו יודעים חסם לווריאנס, נכון? ווריאנס של x זה משהו מינוס איזשהו ערך שקשה לחשב. אז אנחנו יכולים להסיק פה למשל שווריאנס של x יהיה קטן שווה מסכום של ווריאנסים, אם כווריאנס היא שלילית. אז יש לנו חסם שלפעמים נשתמש בחסם, לא נטרח לעבוד פה. אם אנחנו, יש לנו, איכשהו אנחנו בטוחים שזה שלילי, בסדר, לפעמים לא נחשב את זה. למה? כי וריאנס יהיה קטן, קטנה שווה משכום הווריאנס. כזה טריק שלפעמים עוזר. כי אז אין טעם פשוט לרשום את הביטוי המגעיל שיש פה. אם זה לא חשוב, אולי בהערכה זה לא חשוב. אבל זה נראה, אוקיי. יש גם נוסחת שונות שלמה, מה שאמרתי לכם. אולי נראה פעם אם יהיה לנו זמן. זה כבר פחות נחמד ממה שתוחלת שלמה. אם יהיה זמן, אני אראה לכם. אבל זה באמת פחות נחמד כבר. דוגמה אחת אולי נעשה. אוקיי, תרגיל. שאני אולי נעשה עוד תרגיל שקשור לווריאנס, כי גם חשוב. בואו נעשה תרגיל עם וריאנס, בסדר? כי מה שעשינו עד עכשיו, הם כולם היו אותו דבר, נכון? כל הקוואריאנסים היו שווים, מסימטריה, היינו כופלים וזה, נכון? אבל בואו נעשה תרגיל כאשר קוואריאנסים לא שווים אחד לשני, שאתם תראו איך זה בא. תרגיל חשוב, כן. שווים עוד פעם הבאה, תסתכלו. אוקיי, מה יש לנו? זורקים מטבע. מטבע, בואו נגיד, לא משנה, מטבע. לא סימטרי. P הסתברות לעץ. N פעמים. אז אנחנו מטילים מטבע לא סימטרי, N פעמים, הסתברות לעץ P. מה יכולים לקבל? משהו כזה. H, H, T, H, T, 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 H. סתם דוגמה. אנחנו רוצים לדעת כמה יש רצפים של T, של עצים, בסדרה זריקות. בואו נראה, איפה פה רצפים של T? קודם כל בואו נראה, נדגים. רק שנייה, P זה הסתברות לקבל עץ N פעמים? לא, P זה הסתברות לקבל עץ פעם אחת. לא, לא, N פעמים מטילים מטבע, בואו נשאר פה. זורקים מטבע N פעמים. ככה. לא סימטרי. מטבע N פעמים. לא סימטרי, אין פעמים, אוקיי. פי זה הסתברות לעץ, בניסוי הקאט. אוקיי. עכשיו אני רוצה, אנחנו נרצה לדעת מהי תוחלת ושנות כמות רצפים של T, ש-T מופיע. קודם כל תגידו לי כאן, כמה יש רצפים של T? זה רצף ראשון, זה רצף שני, וזה רצף אחרון. אז פה בריאליזציה הספציפית, אם X זה כמות רצפים, X יהיה שווה ל-3, נכון? נכון, אבל אתם תראו בשונות, קוואריאנס יהיה משונה. חלק יהיו אפס, חלק לא אפס, עוד מעט תראו, נכון. אבל קודם כל הבנתם מה השאלה, נכון? כמה יש? מה הייתה? עוד פעם? X כמות רצפים של T. X זה משתנה מקרי, אז בואו נרשום הגדרה. X משתנה מקרי ששווה לכמות רצפים של T. תגידו לי, מה הכמות מקסימלית של רצפים שאנחנו יכולים לקבל? זה מינימום, לא, מינימום 0. n חלקי 2, נכון. נכון, אז t, לא, x מקבל מינימום 0, nt, mn אף רצף, ומקסימום חלקי 2, n חלקי 2, נכון. אבל בסדר, זה לא מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים לדעת מה שווה תכלת של x, ולמה שווה שונות של x. נו, אני מצפה שאתם תגידו לי איך להציג x כמו סכום של משהו אינדיקטור. אז כן, מה הרעיון היה? להציג
להציג משתי אינדיקטור שזה האם המטבע ה-I הוא מתחיל רצף חדש. יפה מאוד, נכון, נכון, נכון. יפה מאוד, אז X יהיה שווה X1 פלוס X2 עד XN, אם בזריקה I מתחיל רצף חדש. נכון, אז בואו נרשום פה, XI שווה לי 1, אם בזריקה I מתחיל רצף חדש, נכון? כל הכבוד, אתם כבר הבנתם את זה טוב טוב, אני מניח. וזה באמת רעיון וכלי מאוד שימושי. אוקיי, יפה מאוד. אוקיי, אז X שווה ל-X1 עד XN, אבל מה זה XI? XI זה משתנה מקרי אינדיקטור, שמקבל שתי ערכים 1 או 0, XI שווה ל-1, אם בזריקה, מזריקה I, נגיד מזריקה I, מתחיל רצף חדש. אחרת 0. יפה מאוד. אז I תכלת של X, שווה לי תכלת של X1, פלוס תכלת של X2, פלוס עד תכלת XN. עכשיו תסתכלו טוב טוב, האם המחוברים האלה כל אחד שווה לשני? תסתכלו, תחשבו תכלת של X1. מה היא תכלת של X1? מתי בזריקה הראשונה התחיל לנו רצף חדש? אם פה יהיה מה? P. אם יהיה פה עץ, וזה קורה בהסתברות P. אז תכלת של X1 שווה ל-P. אבל תסתכלו, מתי, מה היא תכלת של X2? מתי מתחיל פה רצף חדש? מה צריך להיות כאן? בקודם, נכון. בקודם חייב להיות H, ובאבא צריך להיות T. אז רצף חדש מתחיל כאן, בהסתברות, נגיד Q כפול P, נכון, נכון. זה אומר שכאילו אין פה סימטריה? אין פה, כן נכון, וגם בווריאנס, בקוווריאנס נראה את זה יותר. אבל בקוווריאנס נראה יותר, נכון, פה רק אחת שונה ובשאר, נכון. אוקיי, אז בוא נרשום. אז תכלת של X2 שווה ל-Q כפול P, אני מזכיר Q זה 1 מינוס P, לשם קיצור. ולמה שווה תכלת של X3? מתי במקום 3 מתחיל לנו רצף? אם פה יש T ופה H, אז גם P כפול Q. אז פה כמעט כל איברים שווים, חוץ מאיבר ראשון. אז מה קיבלנו? P פלוס Q כפול P כפול N מינוס 1. נכון? P פלוס Q כפול. אוקיי. זהו. אבל בווריאנס אנחנו נראה שיש יותר סיבוכים. יהיו אינדיקטורים שיהיו בלתי תלויים, יהיו אינדיקטורים שיהיו תלויים בצורה אחת, בצורה אחרת, כבר פה יותר סיבוך. כן, אין מה לעשות. אוקיי, יפה. בסדר, אז תכלת קל. בואו נעשה חישוב של וריאנס. אבל לפני זה בואו נראה, בואו נסתכל איך הם תלויים או לא בלתי תלויים. התוכלת של X1 שונה משעשר? נכון, נכון, נכון. אז זה X1, זה X2, XN. עכשיו כאשר נחשב שונות, נחשב קוואריאנס, נכון? וקוואריאנס אמרנו שאם הם בלתי תלויים יהיה 0. כן? עכשיו תסתכלו, זה X2. מה אתם חושבים? אינטואיטיבית בינתיים, מה תהיה קוואריאנס נגיד בין X1 ל-XN? זה 0, אלה יהיו בלתי תלויים, אנחנו נראה את זה, אבל ברור בינתיים אינטואיטיבית שהם יהיו בלתי תלויים. האם פה H ו-T זה לא חשוב? זה לא משפיע על XN. נכון, אבל קוואריאנס בין X1 ו-X2 לא תהיה 0. דווקא אם פה, אם זה 1, אז זה 0 והפוך, יהיה מינוס 1. אז בקיצור, לכל זוג צמוד, קוואריאנס יחושב בדרך אחת. לכל אלה שלא צמודים, קוואריאנס בדרך אחרת. אבל זה גם לא הכל, כי ראשון הוא מיוחד, אז לראשון זה גם יהיה משהו מיוחד. אז פה יהיו לנו שלושה מקרים. זוג ראשון, כל זוג שהוא לא צמוד, שהוא לא זוג ראשון, וכל השאר יהיו אפסים. זה ככה מבוא, בינתיים עכשיו נראה הכל. אז יש כזה דבר, בסדר, מסובך, ארוך. בסדר? כן. אני יכול לחזור עם הדבר הזה. לא. אז נראה... בסדר, אוקיי. אוקיי, אז בואו נראה. אוקיי, אז בואו נחשב קוואריאנס. קוואריאנס של X שווה, סליחה, וריאנס של X שווה לווריאנס של סכום. אוקיי. ולמה זה שווה? לפי אותה נוסחה שראינו היום, זה שווה לסכום, I הולך מ-1 עד N,
וריאנט של XI, רואים עוד קצת, תהיו מרוכזים, שווה קשה, פלוס פעמיים, סכום כפול, על כל I שקטן מ-J, I גדול שווה מ-1, קטן שווה מ-J, קטן שווה מ-N, קוואריאנס XIJ. עוד פעם נסמן את זה בכוכב, נחשב קודם אותו. למה שווה וריאנט של אינדיקטור? הסתברות שהוא שווה 1 כפול הסתברות שהוא שווה ל-0. אמרנו ש-x1 שווה 1 בהסתברות p, אז הוא שווה ל-0 בהסתברות 1 מינוס p. אז גורם ראשון כאן הוא p כפול 1 מינוס p. זה וריאנט של x1. אבל תסתכלו, תגידו לי מה שווה וריאנט של x2. היא שווה להסתברות ש-x2 שווה 1 כפול הסתברות ש-x2 שווה ל-0. אבל תסתכלו, x2 שווה 1 בהסתברות qp. אז הוא שווה ל-0 בהסתברות 1 מינוס qp. אז זה יהיה פה qp כפול 1 מינוס qp, וזה וריאנט של x2. כן. למה שווה וריאנט של אינדיקטור? הסתברות שהוא שווה ל-1. נכון, אבל תסתכל x2, הוא שווה ל-1 בהסתברות qp. אז הוא שווה ל-0 בהסתברות 1 מינוס qp. אז וריאנט של x2 שווה ל-qp כפול 1 מינוס qp. למה שווה וריאנט של x3? אותו דבר, כמה יש פעמים? n מינוס 1. n מינוס 1. אז זה כוכב. אתם רואים, כן, יוצאים בתאים לפעמים מגעילים. בסדר, נו, שיצא. אין מה לעשות. באסימפטודית ברור, אם אין שאיפה לאינסוף, אז זה כבר אפשר לזרוק פה כמה דברים שהם לא משמעותיים. אוקיי, אז בואו נחשב מה שיש בסוף. עכשיו יש פה, אני טוען דבר הבא, אני טוען, ואנחנו צריכים להוכיח את זה, בואו קודם נשום. אוקיי, אז קוואריאנס XIXJ, זה מה שאנחנו רוצים לחשב, נכון? עוד פעם, שני אינדיקטורים, קוואריאנס בין שני אינדיקטורים שווה למכפלה, ששתיהם שווים ל-1, XI שווה ל-1 ו-XJ שווה ל-1, מינוס הסתברות שכל, מכפלת הסתברות שכל 1 שווה ל-1. אוקיי. מה אנחנו יודעים על משתנים בלתי תלויים? אם משתנים בלתי תלויים, אז מכפלה הסתברות של חיתוך שווה למכפלת הסתברויות. נכון? אז כאשר XI ו-XJ בלתי תלויים, נקבל פה 0. עכשיו שאלה, מתי הם בלתי תלויים? וזה, עוד פעם, זה לא ממש מידי, צריך לחשוב. אבל תסתכלו, אם אנחנו למשל מסתכלים על X1, ну, בואו ניקח משהו, X2, ונגיד X5. האם הם שווים 1 או 0, זה לא משפיע משני, אפשר לחשב את זה במדויק. אבל מתי X5 שווה ל-1? אם פה יהיה H ופה T, זה בכלל לא משפיע מה שיש כאן. כנ"ל X2, מתי הוא שווה ל-1? אם פה T ופה H, זה לא משפיע. אז אתם יכולים לבדוק מתמטית, כאשר בין I ו-J הפרש יותר גדול מ-1, הם בלתי תלויים. ואם הם יהיו בלתי תלויים, אז הסתברות של חיתוך יהיה שווה למכפלת הסתברויות, ויהיה שווה ל-0. אז בעצם פה, כל קוואריאנס יהיה 0, חוץ מקוואריאנס x1 עם x2, פלוס קוואריאנס x2 עם x3, פלוס קוואריאנס xn-1 עם xn. רק אלו לא יהיו 0, וכל השאר אפסים. ועכשיו אתם תראו שכל מחובר כזה הוא שווה אחד לשני, חוץ ממקרה ראשון, למה? כי ראשון הוא קצת אחר. אז צריך לחשב ראשון, שני, להכפיל בין מינוס 1, נקבל מיתוי גרוע, גדול, להציף אותו כאן ונקבל תשובה. רק צריך לא לשכוח להכפיל 2, נכון? להכפיל ב-2. אוקיי. אז זה אולי תעשו לבד, בסדר? אז תעשו לבד זה וזה, תציבו וזה יוצא בסוף מה שיוצא. ארוך, אבל עוד פעם, טכנית זה לא קשה, כן. הקוואריאנס של כולם שווה חוץ מהקוואריאנס של x1 ו-x2. נכון. אז זה פעמיים הקוואריאנס של x1 x2. פלוס פעמיים כפול n-1. פחות 2. אפשר, או פשוט אפשר לספור כמה, יש שם, לא, אבל זה לא 2, זה n-1. n-1. או n-2, צריך לספור, בואו נסתכל. בואו נספור. אה, אוקיי.
יש לנו 1, 2, 3, 4. נכון, נכון, יכול להיות. זה ראשון, ויש כאלה עוד 2. זה N-2. N-2, כן. זה N-2, נכון. נכון, יפה. יפה מאוד. בסדר. אז פה אנחנו נסיים הקלטה. אם יש שאלות, אתם יכולים לשאול.